חדשות ספורט יום רביעי, 16 בדצמבר. היום בשעה 8:30 בערב, שידור בחמש ליב, יהיה משחק הגומלין של רבע גמר גביע הטוטו בין הפועל באר שבע לביתר ירושלים. במשחק הקודם נפרדו הקבוצות בשוויון 1-1. לידור כהן העלה את ביתר ירושלים ליתרון 1-0 במחצית השנייה, ושלומי ארבטמן השווה את התוצאה ל-1-1. היום יהיה כאמור משחק הגומלין. משחק גומלין נוסף שיהיה היום ברבע גמר גביע הטוטו יהיה בין עירוני קריית שמונה להפועל חיפה. במשחק הקודם ניצחה עירוני קריית שמונה 1-0 את הפועל חיפה משער של אחמד עבד. היום יהיה כאמור הגומלין. אתמול מכבי פתח תקווה עלתה לחצי גמר גביע הטוטו אחרי שנפרדה בשוויון 1-1 מול מכבי חיפה. את מכבי חיפה העלה ליתרון 1-0 גוזלן במחצית הראשונה, ובמחצית השנייה גביש השווה את התוצאה לזכות מכבי פתח תקווה ל-1-1. אתמול בנוסף עלתה גם בני יהודה לחצי גמר גביע הטוטו אחרי שניצחה 1-0 את מכבי נתניה משער של נורו. כדורסל, היום ביורו קאפ בשעה 6:30 בערב, שידור בספורט 5, תשחק ברוסיה הפועל ירושלים מול קרסני וולגוגרד ביורו קאפ במחזור העשירי, מחזור הנעילה של היורו קאפ. ואלה הם התנאים כדי שהפועל ירושלים תעלה לשלב הבא. אם תפסיד הפועל ירושלים ברוסיה לקרסני וולגוגרד, היא חייבת ניצחון של נפטונס הליטאית ביוון מול אייקה אתונה. אם תנצח הפועל ירושלים ברוסיה את קרסני וולגוגרד, היא חייבת שאחד משני התנאים הבאים יתקיים, או ששניהם גם יחד. או שנישני נובוגור תנצח ברוסיה את גלת הסרי, או שנפטונס הליטאית תנצח ביוון את אייקה אתונה. כאמור, שידור המשחק ב6:30 בערב בספורט 5. היום ביורופ קאפ תשחק נובומסטו מול מכבי ראשון לציון. עד כאן חדשות ספורט. להתראות.